ג'נרים, אז היום אני הולך לעשות סרטון של מיינקראפט. עכשיו אני רוצה להגיד שאני לא כל כך אוהב מיינקראפט, אבל אני החלטתי לעשות עוד סרטון בשביל לכם מלא זמן שאני לא עשיתי סרטון, ואני שנייה אחזור אליכם. אוקיי, עכשיו אני בעצם כורת עצים, ואני רוצה להגיד לכם שבעצם היום אני בעצם מה אתה רוצה? אני רוצה להגיד לכם שעוד מעט תקנו לי טלפון, ובעצם אני אצלם את כל מה את הוולוגים, אני אעשה ולוגים, אני אצלם כל מה שהולך בטיולים. היום הייתי גם בלונה פארק, פחיד, ולא עליתי על הלקונדה או על הבלק במבו או על כמה מתקנים, כי אסור לי כל כך, יש לי בעיות בריאותיות, אבל נהניתי, מאוד נהניתי. אוקיי, עכשיו אני אקרוט את העצים. וידעו שהייתי ברכבת השדים. אוקיי, סליחה שלא עליתי כל כך הרבה זמן סרטונים. פשוט אני לא כל כך יודע למה לא עליתי הרבה זמן. פשוט קצת, בוא נגיד לא יודע, פשוט לא שיחקתי וזהו, וגם בקושי יש לי על מה לצלם. אוקיי, אני עכשיו הולך לבחור את בית שיש לי ואח שלי, ומקווה שהבית יהיה בסדר. אופס. אוקיי, אז אני עכשיו הולך לפה ועשה עצים, ואני עכשיו הולך להכין עצים. מי שראה, אז בעצם יש לי איירון, והאיירון הזה זה מהצ'סט בעצם. אל תגידו לי מרמה או משהו, פשוט אני רציתי לקחת. אוקיי, זהו. אז ניקח בשבילי קצת מדרגות, זהו. מה קורה ווליד? אוקיי, אז אני הולך בעצם לקחת עכשיו בית. אז ניקח את הבית הזה שליד הים. זה ככה ואז ככה, ומי שירצה יעלה, מי שלא אכפת לי. זה הבית שלי מעכשיו. אני עוד מעט אלך להגיד את הדברים, זה לאגים. אוקיי, אני עכשיו חוזר לכם, אני הולך להכין כמה דברים, לשים כמה דברים בבית, ועוד מעט אני חוזר לכם שאני אלך לחצוב. אז אני שנייה חוזר לכם, ושנייה חוזר. אוקיי, זה מה שיש לי בצ'סט, זה מה שיש לי בגוף, ובעצם אני הולך עכשיו לכתוב ולחצוב. זה הבית שלי, ויאללה גו. יש בביתה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיד לכם בלונה פארק עליתי על איזה מתקן שנקרא טוויסטר, זה מתקן כמו שהוא רכבת הרים כזה, אבל קטנה. עליתי על זה, מאוד הפחיד אותי. כאילו בהתחלה אמרתי זה לא יהיה כזה הפחיד, אבל פחדתי. אוקיי, יש לנו פה כמה עצים, אבל בעצים אני אקח אחר כך. אוקיי, אני אחזור לכם שאני נמצא מנהרה טובה. אז אני מצאתי, ואני עכשיו חוצב. שום מה, יש לי פה פרח, אני אשים את זה
פה. אני רוצה לקחת יותר אבנים. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שתעשו לי בבקשה לייק, סאבסקרייב, ואני רוצה בבקשה להגיד תודה על פאקינג 46 צופים. אני יודע שאתם אומרים מה וסתם שטויות, אבל תמיד בשבילי זה ממש כיף. כאילו, זה הצופים הכי גבוהים שבעצם היו לי, ואני אומר תודה על כל דבר. אז באמת תודה רבה לכם. אני מקווה שאנחנו נמשיך עוד לגדול עם הסאבים והכל, ובינתיים אני רוצה שתעשו לייק וסאבסקרייב, וזה לוקח ממש 2 שניות. ואני רוצה שתכתבו לי בתגובות למטה איזה עוד משחקים אתם רוצים שאני אשחק, ככה שיהיה יותר כיף ויותר מעניין, ואולי יהיה גם יותר צחוקים. אוקיי, אז המצב הזה עם פיקקס משום מה. אני אקח עוד אבנים עד שהפיקקס יישבר, ואז נחיל עוד פיקקס ונמשיך לחצוב. אני יכול להגיד לכם שאני יכול לעשות סרטונים או ולוגים, אבל הבעיה שכאילו החדשות טובות שאני יכול לעשות את זה, החדשות האחרות הן שזה יהיה אוקיי, עכשיו אני חייב להכין לפה, אבל החדשות האחרות שזה יהיה סרטון קצר, אבל לא נורא. אוקיי, אז אני שנייה חוזר אליכם, אבל בעצם אני אחצוב עוד קצת דברים עד שהפיקקס יישבר. אני רוצה כמה שיותר אבנים. אני אחזור לכם שהפיקקס יישבר. מה? מה? איבדתי את הבית. מן הבית. אוקיי, אז שבר הפיקקס, ואני דקה נכין את זה מעץ. וואי, איזה לאגים, לא יאומן. טוב, זה עד עכשיו בלילה. טוב, לא שנה. בית שלי שם. כן, הנה. שימו אותי, תקיף. דקה אני אוכל. ארוחה בריאה. אוקיי, אז אני אקח לי איתי כמה לפידים. פתאום עשיתי את הכל, אבל לא נורא. הנה, אני אעשה איתי זהו, ושתי פיקקסים. אני אשים אוקיי, עכשיו דרך החזרה. כאן נבדוק שיש לה הכל. זה פה, זה יהיה פה. זה מסך, רגע, למה אני חוויתי את זה? רגע. שכחתי להכין את הנור. לא רוצה לי. מה יקרה אם נעשה ככה? חשבתי שזה יעשה משהו. עכשיו אני סבבה. כן, אני אקח את זה, אקח את זה למעלה. כן, איפה אני יודע.
נשים פה לפיד, ואני אקח את האיירון. ואז אני בעצם אגזור פרות, ככה שאני אוכל לקחת מיטה, ילך הרבה יותר טוב. כי יש לי ממש לגים. למה זה לא עובד ככה? למה זה עובד חלק לי? מה קרה? טוב, לא משנה. יש פה כל כך הרבה איירון. אני לא יודע אם זה הרבה, רק מקווה שיצא כמו פעם שעברה שעשית פרק עם הרבה איירון, שזה היה טוב. אני אוהב להיות במפות עם ויליג'רים, כי זה הכי טוב. לאסוף את הפחם, בסוף אני צריך עוד לפידים. לקחתי טוב, אני אצטרך להיות קצת במערה, אני מקווה זאת איירון. מה? כן, עכשיו עצוב. אוקיי, זהו. אני רוצה להגיד לכם שאני גם תכנן בעצם לעשות להמשיך את הבייס של הטורבו דיסמאונד. בעיה שאני לא כל כך בטוח בזה, אבל אני אנסה. וזה המערה הקטנה שלנו. אני הולך לגזור מה הכל החמוריקו. אני הולך לגזור קצות, מקווה שנמצא. מקווה מאוד שנמצא. זוז. אוקיי, מצאתי. כמה אחד וזהו. בינתיים אני אקח את זה. אם על כך תראו במתי זה היה מפקדה מעניין, אבל זה היה מבאס. תביא לזה. זהו. יש לי 5, וואו. יש לי 4. דרך אגב, אני רוצה להזכיר עוד פעם שתעשו לי לייק וזוזקה ותרשמו בתגובות איזה עוד משחק אם אתם רוצים שאני אלך. אבל אני רוצה עכשיו להגיד לכם קצת משהו חדש. אני מתכנן לא שיהיה לי, אני מתכנן לא לשחק, אני מתכנן לעשות ולוגים וקומפוניטושים. אז אם אתם רוצים, יכולים בעצם לרשום איזה הודעות אתם רוצים,
ואני עכשיו הולך להגיד משהו שרק עכשיו הזכרתי בזה, שבסרטון הקודם בעצם שאלתי בעצם חידה, שהחידה שלי הולכת ככה, מה זה שהוא ארוך ומסובך אבל מראה לנו את הדרך, ומי שלא יודע את התשובה זה מסלול. קצת מפתיע, אבל זה מסלול. אין לי מושג מאיפה אני מביא את כל הרעיונות האלו, פשוט אני אומר. אוקיי, עוד מעט אני גם אעשה לי פה כמה דברים בלחם. זהו. איתה. אז איפה נשים את זה? הנה. אוקיי חבר'ה, אז החידה שלי, התשובה היא בעצם מסלול, והחידה הבאה שלי היא מה זה שהוא יכול לאטום שדר אחד וזה לא קיר. עכשיו אני רוצה שתכתבו לי בתגובות את התשובה, וזה באמת תשובה מאוד מאוד קשה. ואני רוצה שגם תסתכלו בתיאור הסרטון, שמישהו לא הבין את השאלה יכול להסתכל. בוא נפגע בו. אוקיי ג'ינרים, אז ג'ינרים, אני שנייה חוזר אליכם. אוקיי ג'ינרים, אז אני רוצה להגיד לכם תודה רבה מאוד אז צפיתם בסרטון שלי. שוב פעם תעשו לייק, סאבסקרייב, תרשמו לערוץ, תרשמו בתגובות איזה עוד וידאות שצריך לקרוא סתם מקומות שאתה רוצה שילך בהם. וכמובן החידה, עוד פעם אני אשאל מה זה שהוא יכול לאטום חדר אחד וזה לא קיר. אוקיי, תכתבו לי בתגובות את מה התשובה ואני אכריז על המנצחים בסרטון הבא. אז תודה רבה לכם. ועכשיו אני הולך לקפוץ על המים, אז אני הולך אחורה 3, 4 וווי.